פרגמנטים של ג'אז מספר 3. לא רוצה ללבוש מבט תמים על הירום שלי. הירום שלי מונח עתה על סדין, זה שאחיזתו התרופפה מעליו ועבדה בין מאות כביסות. הירום שלי טובל עתה בריח חוננות גנובה לילית שמדגדג במחירי הירום שלי. וכתמי מרכך וגרגירי אבקת כביסה כרוכים אחרי שערות ערווה מסולסלות, כהות, אלה של הירום הזה. וג'אז צלול נמתח ומתעוות בין החלונות המלוכלכים והקירות שמתים לנפול ופירורי עירי המתפוררים. והירום שלי, שמסרב ללבוש דבר מלבד גופך.